חבר'ה, עכשיו הורדתי איזה משחק, לפס וורלד 2. היה שם גמד, זה ממש מפתה אותי. טוב, בואו נראה מה המשחק. חשבתי להשתתף אותו איתכם, להתחיל אותו. אוקיי, יש פה אחלה סיפור. הנה, רואים, יש פה גמד. מלא, מה זה המחשף הזה? מלחיץ אותי. מלא. אוי, הוא עצוב. לכתי תחפוק שווארמה. אל תהיה עצוב. יאללה. כן, מה עכשיו כאילו? מה חזרתי כאילו להתחלה? אני לא יודע. מה עושים? מה עושים במשחק? הנה. טוב, מחכה. הנה, מה זה כאן? טוב, אני כאילו... כאן אני עולה. וכאן. הופה. מה זה? מה אני כאילו... מה קורה פה? חזרנו? תגיד לי שחזרנו? חזרנו. יופי. יאללה, נמשיך. אימא'לה. אוקיי, מה עושים במשחק? אחר המשחק. בוא'נה, זה כמו מריו. כמו משחקים ששיחקנו פעם, של מריו. הופה, מעכתי אותו. הופה! אני מה זה אדיר? חילזון? סירסלי? חילזון? הם דפקו לי חילזון. חילזון ינצח אותי. חיבושית. לא, כאילו שחשבתי שהחיבושית תנצח אותי. הנה, הם עוד פעם עשו לי את זה. עוד פעם. טוב, חילזונות תוקפים, אני אומר לכם. זהו, חילזון... פאק, חילזון ניצח אותי? איך, תגיד לי, חילזון ניצח אותי? איך? זה פשוט לא אפשרי. חילזון! פאקינג חילזון מול גמד חמוד כזה. פאקינג חילזון מול גמד חמוד. איך? הוא ניצח... אוי, לא, האויב המושבע שלי הגיע שוב. טוב, לא, יש! הפעם הרגתי את החילזון. קשת בענן. טוב, ביי חבר'ה. זה היה סרטון של משחק שאני לא זוכר את השם שלו, של שם מסובך, עם גמד חמוד מאוד, ושבלולים, וחילזונות.